שלום לכולם. במלחמה הזאת, מלחמת שמחת תורה, אנחנו פוגשים שוב את היחסים המיוחדים שבין ישראל לאמריקה, עם כל מיני מורכבויות שבדרך. אנחנו רוצים לדבר על הנושא הזה עם איש מאוד מאוד חשוב שמדבר איתנו מוושינגטון, עורך דין מרק צל, יושב ראש המפלגה הרפובליקאית בישראל וסגן נשיא המפלגה מחוץ לגבולות ארצות הברית. שלום לך מרצל. שלום, שלום. מרסל, איך אפשר להסביר את היחס הלא נעים של האמריקאים כלפי ההתיישבות ביהודה ושומרון? האם זה גורמים שמכערים את פני ההתיישבות בממשל באמריקה, או שזה תפיסת עולם? כשהם מדברים, לדוגמה, אנחנו לא מוכנים שיעברו נשקים, נשק קל, להתיישבות ביהודה ושומרון. כשהם מתחילים לדבר על הגבלות בכניסה לאמריקה של תושבים שבאים יהודה ושומרון, בשעה שמדובר על אירועים זניחים שלא מייצגים את ההתיישבות. מה קורה שם באמריקה, בממשל האמריקאי, בכל ההתייחסות להתיישבות שלנו ביהודה ושומרון? קודם כל, לגילוי נאות, אני תושב תקוע שביהודה, גוש עציון, ולכן אני, יש לי את הדעות שלי, אבל בלי שום קשר לזה, אני אסביר לך מה שקורה כאן. אצל האמריקאים, במיוחד אצל, זה לא רק אצל השמאל, יש גם גורמים בצד הימין, שבאמת אין להם תמיכה להתיישבות שלנו. הם לא מבינים את ההיסטוריה, הם חושבים ש הפלסטינאים הערבים האלה הם היו התושבים המקורים בארצנו, ואנחנו כאילו נכנסנו ליהודה ושומרון כמפרי חוק, והם לא מבינים את מה שקרה בפועל, שבלב ארץ ישראל, יהודה ושומרון, שכם, חברון, ירושלים וכו' וכו', הם היו באמת המקומות מקוריים של עם ישראל. אנחנו יהודים, אנחנו איך אומרים, העם המקורי כאן, מה שקרא באנגלית indigenous people, אוקיי? ולכן אנחנו היינו כאן הרבה לפני הערבים, ושאנחנו חזרנו ליהודה ושומרון, חזרנו לבתינו. כן. אבל הם לא רואים את זה ככה, הרבה. והם אומרים, הם מגדירים את זה, הממשל הזה, illegitimate. בעברית זה קצת קשה לתרגם, כי זה כמו בלתי חוקי. הם לא אומרים בלתי חוקי, הם אומרים illegitimate. בצד שני, בלתי לגיטימי. לגיטימי. כן, לא לגיטימי, כן. בצד שני, יש כאלו, במיוחד אצל הרפובליקנים, ממשל טראמפ. והשגריר שעבר, דוד פרידמן, חבר שלנו, שהוא היה כאן 4 שנים. אז הם רואים את זה אחרת לגמרי, והם אמרו, המזכיר המדינה של טראמפ, מייק פומפאו, מה מפורש, שלעם ישראל יש זכויות להיות ביהודה ושומרון, אבל בהחלפת הממשלים, הכל הדבר הזה נעלם. כרגע, אני מקווה שזה ישתנה בעוד שנה. עוד דבר שמפליא אותנו הישראלים, אנחנו שומעים על איזה פרשייה, או אפילו יותר, של מציאת אנשים תומכי איראן בתוך הממשל האמריקאי, שעובדים אפילו כמדומני במשרד ההגנה, ושלא, כשגילו את זה, לא כאילו שלחו אותם הביתה ושלום, אלא הם עוד ממשיכים לעבוד שם. תוכל טיפה להסביר לנו א', מה קרה ואיך זה ייתכן בכלל, איך אפשר להבין את זה? זה סיפור לא יומן, אוקיי? אוקיי. צריך להבין, הצופים צריכים להבין שממשל ביידן זה בעצם המשך של ממשל אובמה. ואובמה הביא לתוך הממשל שלו לא מעט אנשים שהם היו פרו-איראנים. אובמה עצמו, שהוא רץ לנשיאות ב-2008, אמר שהוא רצה לעשות דף חדש בין ארצות הברית ואיראן. באמת, הוא התחנף לאיראנים וגם גרם לכל הסיפור של האביב הערבי, גרם המון נזק. ואחרי נתניהו שכנע את הממשל בארצות הברית וגם כל העולם להטיל סנקציות על איראן בגלל הפיתוח המשק הגרעיני שלהם, אובמה בתוך שנתיים הפך את זה להסכם הגרעיני המפורסם בין ארצות הברית ואיראן. והוא הכניס אנשים, במיוחד איש כמו רוברט מאלי, אני לא יודע מה מכיר את השם הזה, זה איש, הוא יהודי. הוא יהודי, והוא אנטי-ישראלי מובהק, פרו-איראני,
והוא נבחר על ידי ביידן, שביידן נכנס לתפקיד ב-2021, הוא הכניס את רוברט מלי חזרה לתוך הממשל, והוא הפך אותו להיות בעצם השגריר המיוחד של ארצות הברית לעניין איראן. והוא, מלי, הכניס קבוצה של, אין מילה אחרת, מרגלים איראנים בתוך הממשל ביידן. ומלי עצמו כל כך היה חמור בהתנהגות שלו, שהוא פוטר. בגלל ההסתבכות והקשר שלו עם האיראנים. זה המצב כרגע. אבל אלה שהוא הביא יחד איתו לתוך הממשל, שעדיין מתפקידים, בתפקידים מאוד, סליחה, מאוד חשובים במשרד הביטחון של ארצות הברית, הם עכשיו נמשרים שם. הם מתייעצים. זה לא יומן, מתייעצים, זה הוכח, עם גורמים איראנים, עם משרד החוץ של איראן, על מה הם צריכים לעשות בתוך הממשל האמריקאי. אתה לא יכול, אתה יכול לדמיין על כזה דבר, וזה עדיין קיים, וזה מהווה איום אסטרטגי לישראל, לפי דעתי, גם לעולם כולו. כן, זו תופעה באמת מדהימה, כמו שניכר מדבריך. עכשיו, בהמשך לדבר הזה, כשאנחנו עומדים לגבי היום שאחרי בעזה, ואנחנו יודעים שהאמריקאים, באופן שמבחינת הישראלים זה משהו באמת הזוי, רוצים להכניס את אבו מאזן, את הרשות הפלסטינאית, לעזה ביום שאחרי החמאס, ואני לא יודע אם הם בכלל עושים סקרים לבדוק מה קורה פה, הרוח הישראלית דוחה את זה די ברובה המוחלט. אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרת, שאלה שישראלים אולי אין להם את הזווית להבין את הדברים. כשישראל נניח תבוא, ותאמר לאמריקה, לא, אנחנו חוזרים לעזה, אנחנו נחיל שם שלטון ישראלי, אנחנו נטפל באוכלוסייה, אנחנו ניקח אחריות על עזה, נהפוך אותה לעיר נמה, נהפוך אותה לעיר תיירות, נפריח את המקום, יוכלו לגור שם גם ערבים, בשלום עם יהודים. האם כשישראל תבוא עם עמדה כזו, אמריקה תכיל אותה, או שמא עלול להתפתח פה איזה עימות בין ישראל לאמריקה? אם אתה מדבר על המציאות הנוכחית, אין ספק שאמריקאים יתנגדו, ממשל הזה, ממשל ביידן יתנגד לפתרון כזה לכל דבר. אוקיי? אז אין מה להגיד. ותיקון אחד, מה שבלינקן, המזכיר המדינה הנוכחית, אומר, שאחרי המלחמה הוא רוצה להביא את השלטון של רשות הפלסטינית לעזה, הוא לא אמר אבו מאזן אגב, אוקיי? הוא אמר משהו, רשות פלסטינית מתוקנת. מחודשת, כן. משהו כזה. כן. אוקיי, מחודשת. אבל הוא פשוט, הם מתעלמים מהמציאות, אחרי מה שקרה בשביל לאוקטובר, שהפנים האמיתיות של הפלסטינים נחשפו לכל העולם, גם כאן בארץ, סוף סוף חלק מהציפור, התעורר, אז הם רוצים להכניס אותו דבר שהם תמכו ועדיין תומכים. ראש הממשלת הרשות הפלסטינית לפני יומיים אמר מפורש שאנחנו שחמאס הוא חלק מה, אנחנו אומרים את המטריקס, את הרקמה של העם הפלסטיני. איך זה יכול להיות שאמריקאים אפילו יעיזו להציע חזרתם של אותם פלסטינים לעזה, שהם תומכים בחמאס, רוצים להתנהג כמו חמאס, תומכים במה שקרה בשביל אוקטובר, לא יומן. הדבר הזה, ככה זה עמדה אמריקאית הרגע. אני חושב, אם הבחירות בארצות הברית יביאו שינוי בשלטון בעוד שנה, הדבר הזה ייפסק, אוקיי? אז זה מה שאני חושב. אבל כי זה פשוט לא מקבל על הדעת שדבר כזה יתרחש. כן, בנימה האופטימית הזאת, מרצל, אני ממש רוצה להודות לך על הרעיון המאוד חשוב הזה. תודה רבה לך. ותודה רבה לכם. שיהיה לכם חג אורים שמח. חנוכה שמח, נכון מאוד. חנוכה שמח לך ולמשפחתך ולכל עם ישראל.
תודה רבה לכם, הצופים שהייתם איתנו, להתראות. מה היה קורה בהסברה הבינלאומית אם כל העולם היה יכול לצפות בשידורים של ערוץ טוב? אל المشاهدين من غزه ومن كل انحاء البلد تعرفوا هاي القناه اسمها توف توف بالعبري جيد. In 1967 into the Gaza strip there were about 20-25 mosques in the whole strip. Today there are a good several hundred. I asked myself where was I when this one was murdered and that one was murdered? Where was I? I don't want flowers in the gun barrel. I want flames and sparks. Soldiers were more afraid that they will arrive at a court of law on trial than to protect their own lives. אנחנו צריכים את התמיכה שלכם לעזור לנו לנצח במלחמה הכי חשובה ובעזרת השם האחרונה שלנו.